בחברים, בילדים מאוד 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 ניסיתי, אבל בסופו של דבר מסתדר שגם פה אני טמבל. במשפחה מאוד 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 ניסיתי, אבל בסוף קרה משהו ולא יודע מה. בהורים הם סובלים אותי ואני סובל אותם. בכספים ניסיתי, אבל בסוף זה לא הסתדר. בקיצור, בכל הנושאים, כי אי אפשר להיות מושלם באף. יש משהו שנתון ביום? כן. זה מה שקורה, זה מה שנקרא. המשבר של גיל המבוגר, כאשר בן אדם מגיע כבר לגיל 40-50, כן? מסתכל ואומר, פאק, פה אני כלום, פה לא הגעתי לכלום, פה לא הגעתי לכלום, פה לא... מה אני בכלל? מי אני? מה אני בכלל? מה עשיתי בחיים האלה? כלום, יהיה אפס אחד גדול.